הבאדי מתחת לעדר, ואני פותח תגית חדשה שנקראת פורם. קונטרול S להריץ את זה. Inspect Element. מה שנפתח לי באינספקט אלמנט הוא, רגע, גם את זה אפשר להגדיל? כן. אתם רואים את זה? בתוך הבאדי, טאג פורם. פורם זה טאג כמו דיב, רק הרבה הרבה יותר מתוחכם, ויש לו מתודות לשליחת מידע מהטופס. שתי מתודות עיקריות. אתה יכול לשלוח את המידע בטופס למייל מסוים, ואתה יכול לשלוח אותו לקובץ PHP או JavaScript שינתח את התוצאות ממנו. כמו שאמרתי, לפורם הזה, אם אני אלך פה ואכתוב אני אכתוב מתוד, אתם תראו שהוא מציע לי או גט או פוסט, שתי מתודות. מה זה מתוד גט? מה זה מתוד? אני לא שואל אתכם מה זה עושה, אני שואל אתכם, הסגנון כתיבה הזה בתוך טאג html, מה זה? attribute עם value, אתם חייבים להבין את זה. לטאג html form יש attribute של, נקרא method, ולמתוד הזה יש שתי valueים. הvalueים הם get ופוסט. אז כשאני שואל מה זה method get, אני לא רוצה לשאול מה זה עושה, אלא להבין בשפת html שלטאג form יש attribute שנקרא מתודה. זאת אומרת, ה-attribute הוא שואל איך לשלוח את המידע לקובץ PHP. יכול להיות שתי, ניכנס לזה עכשיו, שימו לב, אני אכתוב פה input type text, נסגור אותו, לא, ונשכפל את זה, control C, הופלה, קונטרול C, קונטרול V, קונטרול S, קונטרול Refresh, והנה שתי אינפוטים קטנים נפתחו לי, אתם שמים לב? זה וזה. שמים לב? נפתח לי טופס. עכשיו, לפני זה אני אכתוב שם מלא, ופה אני אכתוב טלפון. קונטרול S, קונטרול Refresh, נכתב לי ה-HTML ליד הטפסים. עכשיו פה אני יכול לכתוב תוכן, ופה אני יכול לכתוב את זה. בעיה, כי אנשים יכול להיות שיכתבו פה אותיות. אז אני יכול להחליף את ה-type text ל-type tell, קונטרול S, ואז פועלת לי ולידציה built in שלום לכבוד הרב, אקספט, רק שנייה בבקשה, אני מבקש להיות מרוכזים ביותר ברמת על חלל. מה?
בתוך אדיטור שנקרא PHP Storm. Storm. זה ה-ID הכי מתקדם בעולם היום. זה גם לווינדוס. מה? לא. יש דבר כזה שנקרא value. אז אני יכול להוסיף value יפית. Ctrl S, Ctrl Refresh. ואז מה שקורה זה value defaultivi ב-input. אני תוכן לכם עכשיו שעה, שעתיים חפירה. שרק בסופה נוכל להבין מזה, אבל צריך קשב מטורף. אז ראינו שלפורם אפשר להכניס input type מטייפ מסוים. אם אני אשנה את זה מטקסט לפסוורד, תראו מה יקרה. יפית נהייתה, מה נהייתה? מוסתר. אם אני אחזיר את זה חזרה לטקסט, אני אראה את זה. אגב, אם אתם הולכים לחבר, אתם יכולים לפרוץ לו ככה את את כל הסיסמאות, כי זה מוסתר, אבל אתם באים באינספקט אלמנט, משנים את זה מפסוורד לטקסט, ואז נחשף את הסיסמה. כן. כל הסיסמאות. עכשיו, רגע בבקשה, רגע, יש עוד דבר שנקרא input type, input type, submit. מה זה submit? refresh, הכפתור, סליחה. הכפתור שליחה. מה הכפתור שליחה עושה? שולח. למעשה הוא אוסף את המידע, אוגר אותו בזיכרון. אם אני אכתוב פה ככה וככה וככה ויעשה סאבמיט, יש בדפדפן זיכרון שמכיל את זה. איך אני משנה את זה לשלח במקום סאבמיט? מה? רק שנייה בבקשה. איך אני משנה את זה מסבמיט לשלח? מי אמר זה? אתה? טוב. אני מכניס לאינפוט טייפ סאבמיט עוד אטריביוט עם value שנקרא value שלח. קצת משונה להגיד שאני שולח אטריביוט עם value בשם value, אטריביוט עם value בשם value. מה זאת אומרת attribute עם value בשם value? אייל המומחה. זה קצת מוזר להגיד דבר כזה, אבל זה רק בדוגמה הזאת שהattribute הוא value, שיש לו value. מה ה-value? שלח. שמחליף את המילה value. זה קצת מבלבל, נכון? או שלא הבנתם כלום? יש פורש? לא. יש פורט אלין אם אתה רוצה נשמה. אוקיי, עכשיו. זה טפסים פשוטים, שם, טלפון. אגב, איך אני מסדר את זה שיהיה מיושר ימין? אני הולך לבאדי.
את האמת פה, אני בפשיטות עושה סטייל. שנייה נשמה. ופה אני כותב body, פיקה פיקה, text, align, right, direction, RTL, control S, control refresh, תסתדר. למה נתתי את זה לבאדי? אתם איתי? כלום, כלום, ממש כלום. מה אנחנו נעשה בסקופ של הקורס הזה עם דבר כזה? אחד מהפרויקטים זה שמאמן כושר מבקש ממכם לשים באתר מחשבון BMI. מה זה BMI? מה זה? זה פונקציה מתמטית שמחשבת גובה ומשקל באיזה זה ומציגה את זה. עכשיו צריך לאסוף את המידע הזה מהגולש, נכון? אז יש שתי אינפוטים, גובה, משקל, והוואלי הוא חשב לי את ה-BMI שלי. לקחת את המשתנים הללו על ידי פונקציה JavaScript שנקראת getElementById, לקחת את הוואליו, לעשות פונקציה שמחשבת ולפלוט לו את זה, ה-BMI שלך הוא פאק המשתנה שיצא בתוצאה ההיא. אבל אנחנו עוד רחוקים מזה. אבל זה הקונספט. זה לא JavaScript? כן, ברור. זה טופס פשוט של דף נחיתה, שם, טלפון, אימייל, שלח, נכון? אבל יש טפסים מהחלל עם טונות של דברים. מה עושים? יצא ב-HTML5 משהו שנקרא Field Set ו-Legend. Field Set זה סט של פילדים, ו-Legend זה הכותרת שלהם. אז אני אלך עכשיו לתוך הטופס שלי ואת שם מלא וטלפון אני אגדיר בתור field set רפלה בוא נראה, ומתחת לזה נכתוב legend. נכון, זה חדש מאוד, זה נקרא HTML5 forms. זה משהו שלא היה ב-HTML4, אז סביר להניח שאת לא מכירה, אבל באופן כללי, כשיש לך המון טפסים כמו בווקומרס, שהחלק הראשון זה... שלום לכבוד הרב. סחתן על האיחור. פעם שלישית אתה צריך להביא לכל הכיתה פה איזה מגלגלה או משהו. פיצעת מהחלל. פה זה כוזרים, רוצים סושי. מה עם עליי יש נשמה? אתה מאכזב פה הרבה אנשים. כולם להיות בשקט. פרטים אישיים. קונטרול S, קונטרול ריפרש. שימו לב מה קרה. ראיתם? זה legend ו-field set. מה? ככה זה נראה. זה רצחני ל-SEO, זה רצחני ל-UI, ל-UX, לתכנות, ואם אתם מתכננים, מה זה מתכננים? אתם עכשיו הולכים לעשות טופס מטורף. אם אתם מתכננים טופס מאוד מורכב, של הזמנה של משהו או של זה, אתם חייבים לשלוט לעומק ב-HTML5 forms, כי זה נותן לכם את מיטב האפשרויות לעשות אינטראקציה עם היוזר. ואנחנו נעבור עכשיו על כל האלמנטים. כן. נכון. אז מה? תפוח אדמה. מה? צריך לדעת. לא, סבבה צריך לדעת. אתה
תגידי לי, יש רק וורדפרס בעולם? יגידו לך מחר, גברת, בואי תפתחי לנו בפייסבוק דף נחיתה. תגידי להם, אני עובדת רק על וורדפרס. גם וגם. תראי, עכשיו... שתבח שמו. עכשיו הוא מפתח תוסף. הוא מפתח PHP. ואני נותן לו יד בפרונט-אנד, ב-UI. ואם הוא יצטרך להציג טופס שיתחבר לתוסף שלו, אני אעשה לו את הטופס הזה. כל מה שדורש פרונט-אנד. נכון, כשאתם שומעים מעצב אינטרנט, אתם חושבים שזה מישהו שעובד עם פוטושופ? זה רק בארץ התפיסה המעוותת והמפגרת הזאת. מעצב אינטרנט זה מתכנת JavaScript ו-HTML ו-CSS. בארצות הברית, כשאתה אומר אני ווב דיזיינר, מבינים שאתה רוצח JavaScript. רק בארץ, כשאתה אומר אני מעצב לאינטרנט, חושבים שאתה עובד עם פוטושופ. כי פה הכל זה, המדינה הזאת פגרת ב-20 שנה. אז זה מה שנקרא ווב דיזיינר. זה לא רק לעצב, אלא להוציא את זה בקוד רספונסיבי. הבנתם? עכשיו, הפורם מקבל אטריביוטים עם value, עם הרבה מאוד. כמו אחד מהם זה method get, אבל לא נתעסק בו עכשיו, נתעסק במשהו אחר. Accept char set. שועדה, accept char set. אם אני כותב פה... זה בעצם תקנים בעולם של שפות. איך אני מדליק פה את ה-also suggestions? כנראה אני אצטרך לעשות את זה פה עוד שוב. accept char set. לא. תראו. בואו נלך אחד. הפורם, כן, אני היה פה מתוד, גט ופוסט, אני מחקתי את זה. אוטו-קומפליט, לא, כן, אוטו-קומפליט, אוטו-קומפליט, און. מה זה אוטו-קומפליט און? אני רק אשנה את זה לאימייל, כדי שתראו. אני עושה רפרש, זה היה בשני, אימייל, טלפון, אני אשנה את זה עכשיו, לא לדבר. קונטרול S, קונטרול ריפרש. אני משנה עכשיו את זה לאוטו הזה. כשאני עושה את האות, אולי אין לי פה בכלל. מה זה אוטו קומפליט און ואוף? לא, הוא מאפשר לך... למלות מהזיכרון שלך. name אתה בעצם שעשית את הפורם שעשית ההגדרה את זה עשו על זה? זה פורם, יש לו סוג אחד. אתה יכול לשים את זה כמה שעשים את זה? כן. הסתכלו. הוא גם מקבל name. אוהב, יכול לקבל גם קלאס, אוהב, יכול לקבל גם ID, אוהב ID. קונטרול S, קונטרול ריפרש, ואנחנו רואים שהפורם קיבל name אוהב, קלאס אוהב ו-ID אוהב. רוצה לומר לכם, יש אפשרות לתת גם קלאס וגם ID. למה שאני רוצה לתת גם קלאס וגם ID לאייטם? אייל, למה שאני רוצה לתת גם קלאס וגם ID לאייטם? יפה מאוד. אז מה זה name? Specify
an specific specify a name used to identify the form for DOM usage. כשאנחנו נלמד JavaScript, אנחנו נרצה לתרגט את הטופס הזה, אנחנו נתרגם אותו בעזרת השם שלו, ולא רק בעזרת ה-ID או ה-Class. שימו לב, חידוש מהחלל, ID ו-Class הם יותר ל-CSS, ו-Name הוא יותר לתכנות JavaScript. כן. drop down select, בוא נשים קודם כל, בוא נשכפל את הפילד סט הזה, ועכשיו נתחיל לכתוב עוד דבר. מה זה עוד דבר? נכתוב legend ניסיון. ניסיון. ואני מעיף את כל זה ושם לו select. אני מבקש שקט אטומי מהחלל, כאילו הורידו פה פצצת אטום. אני כותב אלמנט שנקרא select, ובתוך הselect אני נותן לו אלמנט שנקרא option, שלו יש value של 0 עד 2, הוא נסגר וכותב פה 0 עד 2. קונטרול S, סליחה אני אקפיץ את זה פה, קונטרול C, קונטרול V, קונטרול V, קונטרול V, F2, 4, לא להפריע לי בכלל, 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 להיות בקשב מטורף. מי שלא ידע את זה לא יהיה נינג'ת פרונט-אנד ומצבו קטטוני. כן, אני מראה לכם את כל האפשרויות שאני יכול לעשות ב-HTML5 Forms, כי אוטוטו אנחנו נעשה אפליקציות ווב. וואי, אני מעוצבן מזה בטירוף. טוב, בואו נעשה קונטרול S, נעשה רפרש, נראה מה נהיה קודם. אז וואי, זה לא יפה. ניסיון. שתיים עד ארבע. שתיים עד ארבע. 4 to 6. ו-6 to 8. 6 to 8. קונטרול S, קונטרול ריפרש. ונפתח לי ניסיון. וכבר אתם יכולים לראות שמה אני מקים פה. טופס כניסה לעבודה, או כניסה לרעיון עבודה. טקסט אריה, אני אפתח פה עוד פילד סט, קונטרול C, קונטרול אנטר, ופה אני אכתוב, ספר לנו קצת עליך. מעיף את כל הסלקט ומכניס משהו שנקרא טקסטריה. קונטרול S, קונטרול ריפרש. זה הוסיף, למה זה לא הוסיף? אני כנראה מחקתי, אני מחקתי, אבל מה עושים פה? עושים קונטרול X, קונטרול Z, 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 זהו. ועכשיו אני הולך פה, קונטרול S, קונטרול ריפרש. אתם רואים? מה? מה? פה זה? שטויות. שנות ניסיון. כמה שעות קוד כתבת השבוע? כמה שעות קוד כתבת השבוע? אה? 7 שעות? השתבח שמו, חיים.
חן, כמה שעות? טוב, חן, טוב. אייל, אתה כמה שעות? ישראל, אותי מעניין אתה. חיכית? גם למשיח אתה מחכה והוא לא בא, כפרה. תביא אותו. תבוא לפה ותדבר איתי על קוד. אוקיי. אני חייב לציין... אה? איזה קלט? אנחנו עוד לא מחברים את זה לשום דבר. כלום, לא מחובר לכלום. במקסימום שזה יתחבר, זה לג'אבסקריפט. יש רוז, טקסט אריה מקבל גם אטריביוט של רוז, ואני אכתוב לו פה 50. זאת אומרת, הוא יבוא לי באורך... מה זה, עשיתי 500? מה זה היה? וכמובן שאפשר למתוח את זה לאורך שרוצים. זה. שורות. אנשים פה שואלים למה הם לא רואים את הקוד. אם היו באים לראות את הקוד, מי היה בא לקורס? היו חופרים לי מרחוק. קיג'ן, משהו חדש. אני משכפל את הפילצט, קונטרול C, קונטרול V, וכותב פה סיסמה. HTML5 הבינו שאנחנו צריכים מנגנון של key generator. בוא נראה מה הוא עושה. מה? רגע. לא, למעשה הוא כזה. פילצט, פילצט, סיסמה. רגע, עוד משהו קטן לפני הקיג'ן בשביל שהוא... לא, כי אין לו תוכן. כל מה שאין לו תוכן הוא self-closing tag. מי יכול להסביר לי מה זה self-closing tag? tag שסוגר את עצמו. div נפתח ונסגר. פסקה p נפתחת ונסגרת. אבל יש כמה תגים שהם self-closing tags, כמו... אתם הורגים אותי שאתם לא זורקים. הנה, אושר, תותח על. למה הוא BR הוא self-closing tag? למה לא צריך לסגור אותו? כי אין לו תוכן. כל המהות שלו, גם image. שפותחים tag IMG וסוגרים אותו, הוא לא נסגר בסוף. image הוא טאג שסוגר את עצמו. למה? כי... למה? למה? מה? אני לא מבין את השאלה שלך אפילו. בדיוק מהסיבה שאני מסביר כרגע, כפרה. כי break, כשאת שמה אותו, that's it. אין לו תוכן. צריך פתיחה וסגירה רק כשיש תוכן. את רואה לג'נד? כן. ברייק, מה הוא עושה? מוריד. מה? לא. זה קונפיגורציה של הטאג, אין לך תוכן.
HREF זה, זה בתוך הטאג עצמו, גם באימג' כן, כן, זה ירד לכם לאט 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 לאט. אוקיי, אז יש המון input types. בוא נעבור על כל הרשימה. אוקיי, קודם כל אתם רואים את ה-input type text, value יפית. אוקיי, אז יש לו disabled disabled. אני עושה refresh ויראה לכם מה זה עושה. הוא עושה את יפית לא לחיץ, כי הוא ב-disabled. זה לא ב-disabled, זה ב-disabled. למה אני ארצה לעשות disabled? אה? מתי את רואה דבר כזה? שאתה לא יכול למלות כלום, שהוא ב-disabled. תסתכל, אני אוריד את היפית, את ה-value יפית. מה? יפה מאוד, אושר, אתה מתחיל להבין את כל האינטרנט. כי הוא רוצה לכוון אותך, הנה, עכשיו אני לא יכול להיכנס לפה, לפה אני... נכון, נכון, ועד אז זה ב-disabled, זה הבטחת מידע. max length, אני אוריד את ה-disabled ויעשה max length for, control S, control refresh, אז אני אראה שהדיפס הוא לא 1, 2, 3, 4, that's it. מה זה אומר? יותר מ-10, תפסיק. שמתי אטריביוט עם ערך 4 על טאג האינפוט מטייפ טקסט של max length 4, וזה מה שעשה את זה. יש מין, מינימום, length 3. max length 10, אבל אם אני עושה מינימום length ומאסט length, מה קורה? הוא חייב להכניס פלאפון בצורה מדויקת 0526601900, ולא משנה מה הוא כותב אחרי זה, זה מת, כי זה מקסימום ומינימום 10. זה form validation. נגיע לזה. לא, זה JavaScript. לא, זה סתם פה, זה בכלל לא רלוונטי לשם מלא. אני אומר, כרגע שכתבת את זה, זה רלוונטי לשורה של השם מלא? כן, רק לה, רק לאינפוט טייפ, השם המלא הוא לא רלוונטי, יכול להיות פה כתוב גם מקרר. עוד דבר, value לעליית ה-UX, אתם שמים פה 052123 1, 2, 3, 4 זה. אז מה הוא מבין? הוא מבין שהוא צריך לשים 10. value זה מה שיוצג. דבר מגניב ביותר שיצא ב-HTML 5 זה נקרא input type range, שיש לו מינימום ומקסימום וניים. אם אני רוצה לעשות אקולייזר של די-ג'יי, של או פרוגרס בר כזה, משתמשים במשהו שנקרא input type range, ונכתוב לו פה מין name points ומינימום 10 ומקס 100. נסגור אותו, control s, control refresh, ו
נהיה לי פה ריינג'ר, אפשר לקרוא לזה ריינג'ר. באופן תכנותי הוא מחלק את הדבר הזה ל-10, ל-10, 10, 10, 10, ל-100. נתתי לו פה בין 10 ל-100. או כשאתה באלמנטור קובע את השקיפות על 0.8, מה יש שם? Input type, range. אנחנו לומדים פה לבנות UI. זאת אומרת, כל האלמנטור זה עם זה, אחי, מה אתה גנוב? תביאו פלאפון רגע, תפתח את הפייסבוק שלך. כל האפליקציות היום, אינסטגרם וזה, זה הכל על מדדים. עוד דבר, input type search, control c, control v, ser, רגע בוא נמחק את הכל זה, שימו לב date, מה נותן לי date? תאריך. כמובן שאת הכל אפשר לעצב, ואנחנו רואים את זה בצורה הדפולטיבית של הדפדפן, וזה נראה כמו אתר של הזמנת מצבות. עוד input type חדש ב-HTML5 הוא input type time refresh, וזה הזמן שהיוזר מכניס. אנחנו מפתחים מערכות, גבר. לכל דבר, back, front, זה לא בבנק, תיכנס בבנק, תראה. תעבירו לבן אדם בשעה כזו וכזו את הכסף. אתה רוצה לייצר אירוע במערכת בשעה כזו וכזו? אתה קובע. כן. Input type URL. כשאתם רוצים לבקש מהלקוח שיזין את האינסטגרם שלו או את הפייסבוק שלו, זאת אומרת שאתם רוצים URL, אז יש פה input type URL. עכשיו אני הולך לדקות אתכם, אני הולך לסרטט לכם טופס מטורף על זה, ואתם תעשו אותו, אבל אנחנו נעבור עוד כמה דברים. יש input type weak, משהו חדש מגניב. מה נעשה? weak, control s, בוא נראה איך הוא עובד. הנה החודש השלישי בשנת תרפפו. Disable דיברנו, size דיברנו, max length attribute דיברנו, אוקיי, out of focus, מה? כן, ברור. חסר לי פה משהו, input type file, קונטרול S, קונטרול רפרש, והנה יש לי בחר קובץ. choose file. לא, input type file. יש הרבה input types, צריך לשלוט בזה. לכל input יש... תגיד לי. מה ה-value? זה לא עובד, אז מה עושים? Change. Change. Input.
type file text, change the default. אז הם אומרים פה, רגע, four files, label four files, ID files, יש פה איזה קומבינה, בוא נבדוק אם היא עובדת. תמתינו שנייה, אני מבודק פה אם איזה קומבינה עובדת. Ctrl C, ID שווה files, Ctrl S, בוא נראה מה זה עשה. אתם חייבים לשלוט על זה ברמה מטורפת. Choose file, select image. פה. רופלה. בחר. בחר קובץ. Ctrl S, Ctrl Refresh. ויש בחר קובץ כלייבל, אבל עוד מעט גם נשנה את ה-choose file. אני רוצה עכשיו גברת וואטסאפ, קול טוסט. מה זה? אני רוצה לעשות לכם תרשים זרימה. שיגדיר את הפלואו של ה... למה זה לא עולה? רגע, בבקשה. בבקשה. אני רוצה שאם עיצוב, כמובן, רק שנייה, בבקשה. טופס שאומר שלום ברוכים הבאים לאו-אבס, טופס השמה, אנא מלא, שם מלא, נייד, כתובת, אוסף קובץ קורות חיים, באיזה תאריך תוכל להתחיל לעבוד שיפתח לו הדייט, ציפיות שכר שיהיה לו את הריינג' הזה, תגדירו בין 5,000 ל-15,000, הוא יבחר ואני אעבור. מה משהו מחכה? מייל? ביד, שם מלא, כתובת, מייל גם לקחת.
אתר הבית שלך, תעשו את זה. שלחו לי בבקשה הודעה בוואטסאפ של הכיתה, כדי שאני אשלח לכם את כל הדוקומנטציה של ה-HTML5 Forms, שתדעו מאיפה לימדתי אתכם עכשיו.